טוב, לא תאמינו, אבל החדשה הירוקה המשמחת ביותר השבוע מגיעה דווקא מהכנסת. כן, בקריאה ראשונה אושרה הצעת החוק לתת עץ תמורת כל עץ שיקרת לצורכי בנייה. על פי הצעת החוק, כל יזם או קבלן העומד לבנות פרויקט נדל"ני חדש בארץ, יידרש לנטוע עץ חדש תמורת כל עץ שיקרת אגב הבנייה. מעולה. ומהנדל"ן של מחר לנדל"ן של פעם. לפני 30 שנה גילה הארכיאולוג דוקטור רפי פרנקל את העיר הנעלמה של הרומים סמוך לגרנות שבגליל המערבי. צוות חדשות בירוק, עם הכתב איתי רפפורט, החזיר את הארכיאולוג הצבעוני לדנאילה הקסומה, לשביל המסתורי ולמקבץ בתי הבד הכי מרשים שנמצא בישראל. הנה. 30 שנה אחרי שחשף את חורבת דנאילה, שב לכאן הארכיאולוג דוקטור רפי פרנקל להתענג מחדש על הממצאים שהוא כה גאה בהם. כאן אפשר להיכנס לכפר ולראות שלא קרה לו כלום במשך 700 שנה. מדהים לי בכך כיצד נשמר הכפר הרומי הזה בחניון שרח שבגליל המערבי. בוא ניכנס. בתי הבת כאן נראים כאילו רק אתמול נעזבו. אנחנו עומדים עכשיו בבית בד הצפוני. כאן שמו את סלי הזיתים, השמן זרם לתוך הבור, ובקצה היה בורג שעליו היה תלוי המשקולת האדירה הזאת. כאן הממלוקים לקחו אגן עיסוק שעמד בחוץ, גלגלו אותו פנימה והפכו אותו לשולחן. מסביב לחורבות דנאילה יער קסום שניטע בשנות ה-50, וקק"ל הכשירו כאן שביל מתפתל בחורש, שביל העיר הנעלמה קוראים לו. הממלוקים כבר מצאו אותה כאן, חרקר דוקטור פרנקל, עכשיו תורכם. הוא נסיים את השבוע בחסידה השחורה שהגיעה לישראל בשנה שעברה. הסתבכה ברשת דייגים, טופלה בבית החולים לחיות בר של רשות הטבע והגנים והספארי, ולאחר שיקום, שוחררה חזרה לטבע כשהיא נושאת תג כנף חדש. ביום חמישי האחרון כבר שידרה אותות מהונגריה, בדרכה דרומה אל הארצות החמות. אז עד שהחסידה השחורה תשוב אלינו, אנחנו ניפרד כאן ונאחל לכם שבת נעימה וירוקה במיוחד. להתראות בשבוע הבא.